אנחנו חזרנו אליכם שוב יחד עם הרב יחזקאל לשים שליטה, ואנחנו רוצים שום מקום את הפתרון שאמרת שעדיין לא קיבלנו אותו. נכון. אחים יקרים, אני אקריא לכם מהמאמר הגאולה של רבי משה חיים לוצאטו, שהיה איש האלוקים, שידע בשורשים העליונים, שהתגילו לו משמיים נשמות ומלאכים. תקשיבו טוב מה הוא כותב, ונסה להסביר את זה בעזרת השם. כותב הרב במאמר הגאולה, לאחר חורבן בית המקדש, נסגר השער שממנו היו יוצאים כל הברכה וכל השלום ברווח ולא בטמטום. אחים יקרים, מיום שנחרב בית המקדש, אומרת הגמרא, כל יום קשה מחברו. הצמצום, כל יום יותר מצומצם, יותר מצומצם, ממה מצומצם? מגילוי האלוקות בעולם. לא מצומצם בחומריות, להפך, היום יש שפע גדול. רק מה? תכלי הפרוטה מן הכיס. הגמרא בסוטה דף ממתד, והגמרא בצדיק ח' צדיק ח' בסנדרים. ממשיך ואומר, מאז שחורבן בית המקדש נסגר השער שממנו יוצאים כל הברכה וכל השלום ברווח ובצמצום. כמו נפתחו פתחים חלונות קטנים שדרגם משגיח השם על ישראל בגלותם. לעתיד לבוא, שימו לב, זה הזמן שלנו. ואני אסביר מה זה השער הגדול, מה זה הפתחים הקטנים, תכף. בזמן, לעתיד לבוא, בזמן הגאולה, שימו לב מה יקרה, יסגרו החלונות ויפתח שוב השער הגדול, אולם, זאת אומרת, כל טוב שיהיה, האור של הגאולה, גילוי המשיח, לפני שיבוא, הקדוש ברוך הוא יסתום את כל החלונות הקטנים, לפני שיפתח את השער הגדול. מה זה החלונות הקטנים? בידוע, הקדוש ברוך הוא פועל עם האדם מידה כנגד מידה. איך שתפעל, אני איתך. הקי אשר הקי, איך שתהיה, אני איתך. אז יש, עשית פעולה, קבל תגובה. תעשה טוב, יהיה לך טוב. תעשה רע, יבוא רע. עשית רע, עשית תשובה, לא יבוא הרע. כי עשית תשובה, מודה ועוזב ירוחם. אומר בזמן הגאולה, בזמן לפני הגאולה, לפני שיפתח הרווחה ואור גדול ותמלא ארץ דעה את השם, הקדוש ברוך הוא יסגור את החלונות הקטנים, הכוונה הספירות מחסד עד מלכות, השגחה תהיה בצמצום, יהיה אסתר בתוך אסתר, הנהגת המשפט תתבטל, הכוונה אומר הזוהר הקדוש, יהיה מצב, אומר רשב"י, שהקדוש ברוך הוא יקום מכיסא הרחמים, מכיסא החסד, מכיסא הדין, ויראה העולם כאילו אין דין ואין דיין. כל אלים גבר, חוספה יסגה, יוקר יאמיר, מלכות תהפך למינות, בעד בית ועד לזנות. כל מה שכתוב שם בגמרא, זה הזמן שלנו. הערב רב ישלוט, זה הזמן שלנו. יהיה אבא ואבא, אמא ואמא. דברים שלא היו, מחוקקים חוק אבא ואבא, גבר יכול להתחתן עם גבר. הנה היום כסעבר בקריאה טרומית. יפה, בראבו. זה הצמצום, זה הקושי, זה הכללה שמיום ליום נהיה יותר גרוע, יותר גרוע. ממשיך הרב ואומר, הזמן שבו החלונות נסגרים, אסתר בתוך אסתר, תהיה השעה עת צרה ליעקב. עת צרה ליעקב. זה המצב שלנו. זה מצב מקולקל. אבל אמרתי לכם לפניכם, מצב מקולקל מכריח את האנושות לחפש פתרון. לצאת מהמצב הזה. ולכן כל הוויה חדשה, כל שינוי לטובה, קדם לזה יעדר, קדם לזה ייסורים. קדוש ברוך הוא לא נותן מתנות בלי ניסיונות. והניסיון שלנו זה הניסיון של אמונה פשוטה. אם אני אראה את השם, הוא יראה פוליטיקאים או כוחות טבע. אומר הרב, תהיה עת צרה ליעקב, שכן החלונות נסגרים לפני שיפתח השער הגדול. שכן יהיה זמן שבדרכי השפעה הצרים ממלא יסגרים. אחים יקרים, להפך, שפע של מדיה,
שפע גדול, אבל מצד שני תכלה הפרוטה מן הכיס. לכן פה מדברים בדעת אלוקים, אשר יחיו ולא יודעים מה הם חיים, יחיו ללא תכלית, ללא מטרה. זה מצב מקולקל, זה מצב מתוזמר, מפוקח מהבורא לעשות שינוי. אבל תשימו לב, הזמן שאנחנו נמצאים, אומר הרמח"ל, תדע לך, המצוי בעת ההיא עליו להתחזק ולדעת שהחושך השורר בעולם הוא זמני. אחי, החושך שאתה נמצא, החושך שהעולם נמצא, הוא זמני. זה מצב שהקדוש ברוך הוא סוגר את הפתחים, את החלונות, את הספירות מחסד עד גבורה, הם מצומצמים. השער הגדול זה אור הבורא. אור הבורא זה הטוב המושלם שיעיר לנשמות. השער הגדול זה ספירת החוכמה שתאיר בשלמותה על כל העולם, על מי שיזכה להיות. לכן אחי היקר, תבין שהקורונה זה חלק, זה צמצום. ומה זה צמצום? אתה רואה אנשים בפחד, אנשים דואגים, אנשים פותרים, אנשים יש להם בעיות של פרנסה, חרדות, הדברים האלה לא היו. ואתה רואה איך הכפירה עובדת, והולכים על התורה ונחמים על התורה. זה חלונות נסגרים, וזה זמן שיחלוף. ובעת ההיא, המשכיל בעת ההיא, דום, תשתוק אחי, לשתוק, תשתוק, תבין, זה מהלך אלוקי שפועל פה, זה לא בני אדם, הטבע אין לו בחירה, הטבע פועל מכוח עליון, הטבע הוא סיבה, הטבע הוא ליווי של הבורא, הטבע הוא אלוקים, אלוקים בגימטריה זה טבע, מי מפעיל את הטבע? היד שלי, אני מרים את היד שלי, זה טבע, אבל בתוך הטבע הזה, היד שלי שמתרוממת, יש שם הוויה, שם הוויה, רחמים. אם לא היה רחמים עליי, היד לא הייתה עולה ויורדת. יש הרבה אנשים שאין להם רחמים, דרך אין לא מזיזים את היד, לא רואים, לא שומעים, אוכלים בזונדה. שזה הגוף שלנו נקרא דומם. דומם, נכון. ככל שאתה דומם, אתה תכיר את הקדוש ברוך הוא יותר. כי אין לך מעצמך כלום. אם אין עוד לבדו, תבין אחי. אדם עשה, יש חסד ויש את הבורא. אל תחלק ביניהם. גם הוא הבורא, גם פעולת החסד זה הוא. השם הוא האלוקים. גם הפעולות של הטבע זה אלוקים. ושם הוויה, אחד הוא. הוא היה לפני שנברא העולם, רק הוא היה. והוא אחרי שברא את העולם, רק הוא נמצא. זהו. אם כן, מה מפריד אותי מהבורא? מה מנתק אותי? אגואיזם. אהבה עצמית. תן ליהנות, תן לאכול, תן לשתות, כסף, עוד כסף, להחליף מכוניות, לנסוע פה. אנשים לא מבינים. אז אני מדבר לאדם שמבין, תבין אחי, תבין, זה עת צרה ליעקב, וממנה יבשה. הרווחה תבוא מהצמצום, נתחון האור מן החושך. מתי תאריך את האור? שהיית בחושך. עכשיו אנחנו בחושך. וככל שהחושך גדול יותר, האור גדול יותר. לכן, אחים יקרים, החלונות יסגרו, יהיו צרות, יהיו בעיות, חוצפה יסגה, יוקר יאמיר, מלכות תפך מלמוד, בת קמה בחמותן, שאיש אוהבי ביתו. כל זה בא שאדם ירצה לעשות שינוי עם עצמו. שינוי עם עצמו. לתקן, לבטל את הרע, להגיע לאהבת העם, לאהבת המדינה, לאהבת ישראל, לאהבת הזולת, לאהבת האישה שלך והילדים שלך, לא אדם שקוע מעצמו, וכל מה שהוא עושה רק לעצמו. שזה כמו הוא אומר, אי לא, בוא נעצור אותם. בוא נעצור אותם. שעשו שינוי. הקדוש ברוך הוא מעורר את העולם לשינוי. מי זה העולם? אני, אתה ואת, זה העולם. למה נקרא עולם? עולם העלם של אור, העלם של מציאות הבורא. אנחנו נמצאים בעולם הכי נמוך, לכן הוא נקרא עולם הכי נמוך, שהאור נעדר. האור, המציאות, הרגשת האלוקים נעדרת. זה פשוט האור נעלם, מציאות הרגשת האלוקים. מה זה ירידת הדורות? יש ירידת הדורות. מה זה ירידת הדורות? חוסך במציאות הבנת השם. פעם הייתה הרגשה חושית של ההשגחה. אני לא אשכח את הסבתא וסבתא וסבתא רבא שלי, שכל מילה השנייה שלהם כפרה על השם, כפרה על השם, דעלו השם, כפרה על השם. לא הבנתי אותם. תור ילד, לא הבנתי אותם. הם חיו את הבורא יתברך. אנחנו חיים את מה?
את מה אנחנו חיים? מה ההבדל בין אדם לבהמה? מה ההבדל? אתם יודעים במה ההבדל? אין הבדל, רק דבר אחד. השאיפות שלך. הבהמה לא שואפת להתקרב לבורא. הבהמה אין לה בחירה. היא פועלת מכוח עליון, אין לה בחירה. מה ההבדל ביני לבהמה? בשאיפות, מה אתה שואף? אתה שואף להיות עשיר, לאכול, לשתות, ליהנות? מה ההבדל בינך לבהמה? מה ההבדל? גם שאיפות, גם היא רוצה לאכול, לשתות וליהנות ולנוח. אלא אחי היקר, ההבדל בין עם ישראל לגויים, שאתם נקרים אדם, כי לעם, לעם ישראל יש שאיפה, כולנו מאמינים בני מאמינים. רק מה? צריך את האמונה לחיות אותה. לא כמו שאומרת הגמרא, גנב אפו, אפו מחתרתך רחמנה קרי, גנב הולך לשדוד את בנק דיסקון. אומר, בורא עולם, תעזור לי לשדוד את הבנק, אני אתן לך לא מעשר, חומש. והגנב הזה, יש לו אמונה. הנה, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, תעזור לי לגנוב. אבל האמונה הזו לא עזרה לו לעצור את הסיפוק ולגנוב. כן, האמונה הזו מרחפת עליו. צריך שהאמונה להבין שהשם רואה אותך. השם רואה את החסרונות שלך. השם רואה את הצורך שלך. השם רואה מה באמת אתה צריך. וגם כשאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא, תבקש מה שאתה באמת צריך. מה שבאמת יקרב אותך אליו. מה שבאמת יפתור לך בעיה. לכן, אחים יקרים, השכינה, למה נקראת שכינה? לכל יהודי יש שכינה. כל יהודי השכינה איתו. מה זה שכינה? למה נקרא שכינה? כי שוכנת בתוכן, לכן נקראת שכינה. כי הקדוש ברוך הוא מתגלה מצד פעולותיו, ואנחנו נותנים שמות לפעולות. ואחד הפעולות זה שמצב של שכינה. השכינה זה כאן שוכן בתוכנו. והמוכן לשמוע לכם שהדיבורים שלי זה לא אני. והשמיעה שלך זה לא אתה. הכל אלוקות, זה מה שהולך להתגלות בעולם. בגלל שהאור גדול ועצום, ותמלא הארץ דעה את השם, החושך לפני האור, היא חושך גדול, גדול, גדול. זה מה שאומר הרמח"ל, שכל החלונות הקטנים יסתמו לפני שיפתח האור הגדול. אור הגדול. לפני שהעיר החוכמה האלוקית תעיר. אתה יודעים מה בימות המשיח, מה יהיה? שאדם ילך לכתוב תאנה בשוגג בשבת, התאנה תצעק לו שבת היום! שבת היום! תראו לכם מה הולך לקרוא. רבי יוסי בן קסמה, בא אליו בן אדם, אומרים שהיה זה אליהו הנביא, אמר לו, בוא תדור אלינו, ניתן לך 1,000 דינרי זהב. מה אמר לו? אינני דר אלא מקום תורה. מה הכוונה? סביבה של תורה, דעת תורה. מה זה דעת תורה? רשת ג', רשת ד', רשת ב', שזה דעת תורה שכפירה יש שם. לראות ואז להאמין איך פלא טבעי מתנהל, זה בדיוק מה שהרב דיבר. רבי אליהו, שמשמור אתכם. תן איזה משהו לסיום הרב. לסיכום, אחים יקרים, תראו, כל התורה צריכה להביא את האדם להיות אדם טוב. זה כל התורה. זה כל התורה. ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה שנעשה שינויים פנימיים, שנפסיק עם הכעס, עם הקנאה, עם התחרות, עם השנאה, עם צרות העין, צרות הלב, שנואב אחד השני, נתחבר אחד לשני. אחים יקרים, אנחנו עומדים להיגאל. כל המצבים הלא נעימים, החוצפה, העניות, הדלות, המחלות, החרדות, כל אלה מצבי ביניים. תקשיבו טוב, העולם, אומר הרמח"ל, שעולם השכר קדם לעולם העבודה. זאת אומרת, כולם בסוף יגיעו לגן עדן של כל אחד, שהקדוש ברוך הוא מסדר לו. אבל יש מהלכים שאנחנו רוצים לעבור, לכן שימו לב, בטבע, לפני שהפרי מתבשל ונהיה עסיסי ומתוק, קדם לו העדר, הוא בוסר, הוא לא טעים, הוא מזיק. ואם יבוא בן אדם ויראה את הפרי הזה שעוד לפני בישולו, יגיד, בשביל מה? לא חבל להתעייף? מה אתה מגדל? מה אומרים לו? סבלנות. גם עץ גדול, ואיך הוא התחיל? בגרעין קטן. זאת אומרת, גם העץ הגדול היה כלול בגרעין. נכון? כולנו נגיע לתיקון.
כולנו נגיע לשלימות, כולנו בני עולם הבא, לא ידח מנו נידח, כוחו לא יוותר על שום נשמה, גם לא על ביבי, על אף אחד, הוא לא יוותר, הוא יתקן אותנו, אבל אתה בוחר את הדרך, אם זה דרך של לעשות טוב על ידי התורה ומצוות, לעצור סיפוקים, סור מרע, עשה טוב ואהבת לך כמוך, אתה רוצה שהשם יאיר לך, תראה את השגחתו, ותראה ניסים גלויים, אחים יקרים, אני עכשיו מי שרואה אותי, או שומע אותי, אני אראה לו נס נסתר, נס שהוא נסתר בדעת שלנו, אבל הוא נס, שאני מרים את המשקפיים זה נס, רק זה נס נסתר, אדם מתרגל לזה, הוא כבר לא רואה לזה נס, אבל אם המשקפיים לא מתרומים לבד, אומר, יש פה נס, הכל נס, זה שאתה שומע זה נס, לך עכשיו לבית חולים, יש כאלה שהפסיקו להם, לא יכולים לשמוע, אין כבר נס, נגמר להם הנס, הם לא שומעים. מה צריך להיות צרות, בעיות, ושנקרוא להשם? אישה הולכת, שיר למעלות, תשא עיניי להרים, למה בן שלה חולה? אחותי, אם היית אומרת שיר למעלות לפני כן, הילד שלך לא היה חולה. למה לחכות למכות? למה לחכות למכות? ולמה לראות את המקל? אוהב אתכם, השם ישמור אתכם, רבי אליהו, השם יברך אותך, אז להגדיל תורה ולהאדיר, השם ישמור אתכם, כל טוב, אוהב אתכם, להתראות. אמן ואמן, תודה רבה לבורא עולם בפני כולם, תודה רבה לכבוד הרב יחזקאל ניסים שליטה שנתן לנו, אנחנו שמענו ממש ממש על קצה המזלג, ובעזרת השם אנחנו נמשיך עם התוכניות האלה, נחזיר עטרה ליושנה, כל הזמן שהיינו כמהים לשמוע את כבוד הרב ברדיו כל החסד, תודה לכל המאזינים, לחבר'ה בפייסבוק, ביוטיוב, באשר אתם, כאן אליהו מעודה, כל טוב והמשך, האזנה ורעה רבה.